No talit or tefillin until mincha. Welcome to our Shacharit service for Tisha B'Av. May your reflections in this mournful time be meaningful and substantial in your heart. We're going to begin, for those who are watching on the live stream, my name is Chazan Sharon Brown-Levy, proudly representing Congregation Kol Ami here in Salt Lake City. This morning, we're using our weekday Siddur. This is Siddur Sim Shalom. And we begin with the Birkot HaShachar on page 6. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan l'sakfirina lehavchin ben yom uben layla. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani b'tzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, malbish harumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, roka haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, המכין מצדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מושיע ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מותיר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המעביר שינה מעיניי, ותנעמי אף אפיי, ויהי רצון ונגלה. אדוני אלוהינו ועבודנו ומודענו. ותנינו היום ובכל יום לכינו לחסד ורחמים בעיניך, ובעיני קוראינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. We continue on page 7. יהי רצון מפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי ואימותיי, שתצילנו היום בכל יום מעזי פנים ומעזות פנים. ריבון כל העולמים, לא על צדקותינו אנחנו מבילים תחנונים לפניך כרחמך הרבים. מה אנחנו מחיינו, מחסדנו, בצדקנו, מה אישינו, מה כוחנו, מה גבורתנו. אבל אנחנו כבני בריתך, בני אברהם אוהבך שנשפט לו בהר המוריה. לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשבחך, ולפארך לברך, לקדש, לתת שבח הודיה לשמך. אשרינו מה טוב חכינו ונעים גורלנו, מה יפה ירושתנו. אשרינו שאנחנו משכימים ומעריבים, ערב הבוקר ואומרים פעמיים בכל יום. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Continuing on page 8. אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא מי שנברא העולם, אתה הוא בעולם הזה ועד על עולם הבא. קדש את שמך על מקדשי שמך, וקדש את שמך מעולמך, ופישועתך תרים מקדמי הקרננו. ברוך אתה אדוני, מקדש את שמך הרבים. We're going to continue on page 14 with Psalm 30, מזמור שיר חנוכת הבית. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, הרומם אדוני כי דיליתני ולא שימחת אויבי. אדוני שיבתי אליך ותרפאני,
אדוני אלי תמיד של נפשי, ידעני מי ירדיבור. זור לאדוני חסידיו, הודו לזכר קודשו. שמו אדוני וחונני, אדוני היה עוזרני. הפכת מספרי מחולי, פיתחת צדקי ותעזרני שמחה. למען ישמח לכבוד ולהודיעו, אדוני אלוהי, לעולם אודך. We must go past the Kaddish Yatom. We're still waiting for Minyan. Page 16. Psukei de Zimra, I invite you to rise. Baruch Shemar v'haya olam, Baruch hu, Baruch oseh v'rishit, Baruch omer v'oseh, Baruch ozer v'mekayem, Baruch merachem al haaretz, Baruch merachem al haberiyot, Baruch mishalem zachrado v'reyav, Baruch chalad v'kayem lanetzach, Baruch budehu matzil, Baruch Shemo. You may be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ha'elav ha'rachaman ha'mula b'fi amo v'shebach v'mor b'lshon chasidav v'yavatav. Yachirchei ha'olamim melech meshubach u'faradei ad shemo gadol Baruch atah Adonai melech mehulal batishbachot. Page 17. Od Adonai kiru v'shmo od yavamim b'alilotav שיר לו זמר לו שיחה בכל נפלאותיו, ידע לו בשם קודשו ישמח לב מבקשי אדוני. אדוני אבנה בכל הארץ משפטיו. שיר אל אדוני כל הארץ, בשום יום יום ישועתו, סברו בגויים וכבודו בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומולל מאוד ונורא הוא כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים אלילים, ואדוני שמיים עשה. Page 18. עוד הדר לפניו עושה חדווה במקומו, אבל אדוני משפחות עמים, אבל אדוני כבוד ועוז, אבל אדוני כבוד שמו שאול מנחה ובוא לפניו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. אדון אדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, ימשינו לאישנו, וכנסנו להצילנו מן השמיים, מן האבים, בגויים. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לאדום רגליו קדושו, רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Page 19. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, ולא ישיב אפו ולא יאיר כל חמתו, אבל אדוני לא תכלה, רחמך ממני, חסדיו ומיתך תמיד יצרוני. Absolutely. Oh, sorry. אדוני צוד אשרי אדם ותהפך, אדוני הושיע, המלך יעננו ויום קוראנו. Page 19. הושיע את עמך וברך את נחלתך, אורם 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 ונעשה, אורם ונעשה אימת העולם, נשנחית על אדוני זרוע מגיננו, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. At the bottom of 19. ואני בחסדך ובחרתי, יגל ליבי בשועדיך, אשיר אל אדוני, כי גמל עלי. I invite you to rise, page 20, מזמור לתודה, ההרי על אדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בוא לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשה ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חציר הודה בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, וידור ודור אמונתו. You may be seated, יכבוד אדוני לעולם ישמח אדוני במעשיו, ישם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ממזרח שמך עד מבואו.
והורחו מחבר המון ולא ישחית והרבה לישיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אדוני הושיע, המלך יעננו, ויום קוראנו. Page 21. אשרי יושבי ביתך, עוד ימלוך הסלע. אשרי העם שכחלו, אשרי העם של אדוני אלוהיו. תהילה לדוד, אדוניך לא היה מלך ומלכשימך לעולם ועד. טוב אדוני לכל ורחמנו וכל מעשיו. מלכות כמלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. ותיח את ידיך ומשפיל לכל חי וצאן. 22. תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שמות של עולם ועד, ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם. הללויה, הללויה, הללי נפשי את אדוני, הללה אדוני בחיי, זמרה לאלוהי בעודי, אותי תגובין עדי מבין אדם שאין לו תשועה. תצלו ונשת נדמתו ביומו אשתונותיו. אדוני פותח יבין, אדוני זוקף כגופים, אדוני אוהב צדיקים. אדוני שומר את גרים, יודם ורמה ידד, ודרך רשעים יעבד. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. Page 23. הללויה. כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נאווה תהילה. בונה ירושלים, אדוני נדחי ישראל יכנס. שבחי ירושלים, אדוני אלוהיך ציון. מגיד דבריו ליעקב וחוקו משפטיו לישראל, לא אסכן לכל גוי ומשפטים בידעום. הללויה. 24. הללויה. הללו אדוני מן השמיים, הללו במרומים. הללו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו, הלץ בשמיים. וירם קרת נהמות הילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה. 25. הללויה. שירו לאדוני שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. ישמח ישראל בעושיו, ולציון יגילו במלכם. יעלה לו שמו ומחול בתופך עינור יזמרו לו. כי רצה אדוני בעמי ורנבין בישועה. לאסור מלכים מזיקים ונקבדיהם וכף לברזל, לעשות בהם משפט כתוב, הדרבו לכל חסידיו. הללויה. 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 בקודשו. הללויה. הללויה. ברכי עוזו. הללויה. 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 ליגורתה. הללויה. הללויה. קירו כולו. הללויה. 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 בתיך שופר. הללויה. הללויה. בנבל וכינור. הללויה. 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 בצלצלי שמה. הללויה. הללויה. בצלצלי תרועה. כל הנשמתי הללויה. כל הנשמתי הללויה. כל הנשמתי הללויה. הללויה. כל הנשמתי הללויה. הללויה.
שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל, ספרות לבדו, ברוך שם כבודו לעולם, ומלא כבודו על כל הארץ, amen ואמן. I invite you to rise, page 26, for המלך דוד. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם, לך אדוני וברך ותתהלל לנצח והוד. אדוני לבדך עשית את השמיים. אדוני הוא אדוני אלוהים אשר בחרת באברהם והוציאתו מהרפסים, ושמת שמו את אברהם ומצאת את לבבו נאמן לפניך. וכרת עמו הברית לתת את ארץ הכנעני החיתי האמורי הפריזי היבוסי הגרגשי לתת לזרעו. והים בקע לבניהם ויעברו בתוך הים ביבשה ואת רודפיהם השלכת במצולות כמו אבן במים עזים. Page 27, join in the trope as you know it. ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מאת שפת הים, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור השיר אל אדוני כי גאו גא. סוס ברוחבו רמה בים, עוזי וזמרתיה ויליל ישועה. זה אלי וענווה הוא אלוהי אבי ורוממנו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו מרגבות פרעה וכילו ירם הים. ימינך אדוני נדרי בכוח, ימינך אדוני תירץ אויב, ורוגנך תרוס קמך. נשבת ברוחך כי שמו ים צללו כעופרת במים אדירים. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלינו, תדעים ממך דברי הארץ, ולבשרם זו גאלת מעתה ועסקה לקודשך. 28. אז נבהלו אלופי אדום מלאי מואב יחסי מורן, נהמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם אימתה ופחד בגדוס רוחך ידמו כאבן. עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עם זוי קניתה תביים, תדענו אחר נחלקה המחול שיתך בעלת אדוני. מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את עריסיו. והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. 29. ישתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, אלוהינו ואלוהי אבותינו. ברכות והודות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני המלך הגדול בתשבחות אל ההודות אדוני נפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל העולמים. יתקדש
ויתגדל ויתקדש שמי רבה, ילמד יברח חירותי וימליך מלכותי, וחייכון ויומכון וחיינו כל בית ישראל, בגלה בזמן קריב, ואמרו אמן, יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, ויבן ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקדושה, ויקחו לעילה מן כל מחתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, ואמירן ביענה ואמרו Amen. We are going to now rise for the Baruch Hu, page 30. ברכו את אדוני המברך. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם, יוצר אור וחושך, עושה שלום ובורא את הכל. ומאלה עד הצדדים עליה ברחמים ובדבר מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. מה רבו מעשיך, אדוני כולם חוכמה עשית על הארץ, כי מנהליך אמרנו לבדו מיד. אל ברוך ידעיה, כי נפל זוהריך נא, טוב יחצר כבוד לשמו, מאורות נתן סביבות עוזו, בנות צבאיו קדושים, רוממי שדי תמיד מספרים כבוד אלו קדושתו. תתברך אדוני אלוהינו שבח מעשי ידיך, ועל מאורי אור שעשית יפארוך הסלע. 31. תתברך צונן מלכנו וגואלנו בורא קדושים, ישתבח שמך לעד מלכנו. יצא משרתים ואשר משרתם כולם מוטים ברום עולם, כולם אוהבים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם עושים באמה וביראה רצון קונם, וכולם בודקים את ביהם בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם המלכות שמיים זה מזה, ונותנים פרשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ונימה קדושה, כולם כחדונים ואומרים ביראה קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך הארץ, כבודו ואופנים וחיות הקודש, ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך נמותיתנו למלכך וקיים זמירות יומנו, ותשמחו וישמיעו, אלוהים הפועל גבורות עושה חדשות. אמור לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. אור חדש, הציון תאיר, ונזכה כולנו מאורו, מאורו. ברוך אתה אדוני, יוצר המאורות. Page 32. אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ותרחמת עלינו, אבינו מלכנו בעבור אבותינו ואמותינו שברכו בך, ותלמדים חוקי חיים, כי תכוננו ותלמדנו, אבינו הרחם על המלכים ולכם עלינו, אבינו לחזקי. והבינו בשלום ירבה כנפות הארץ, ותוליכנו כמיהות לארצנו, הכיר בו אל ישועות אתה, ובאנו בחרת מכל עם ולשון, וקראתנו שמך עוד עושה לה באמת, להודות לך ולחלך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.
בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשבתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה עם שמות תשמעו מצוות אשר אנוכי מצווה אתכם היום. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. ויציב נכון וקיים וישר נאמן יהוא וחביב נחמן ואמון רב ידיר ומתוקה מקבל וטוב ויפה הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אלוהי העולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור קיים ושמו קיים וחיסון נכון מלכותו ואמונתו לעד קיימת. לא חיים וקיימים נאמנים ונחמדים לעד עולמי עולמים על אבותינו ואמותינו עלינו ובנינו ולדורותינו. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצרינו צור ישועתנו פודנו מצילנו מלם שמך אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו ותנתו מעולם מגן משה לבניהם אחריהם בכל הדור והדור בדומו למושבך ומשפטך וצבתך עד אפסי ארץ. תהילה לעליון ברכו וברך משה בני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך אספת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם zu Israel, Kuma, Ezrat Israel, V'dechon Amech Yehuda v'Yisrael, V'alenu Adonai tzvaot Shema Kedosh Yisrael, Baruch Ata Adonai, Gai Yisrael. Amen. We continue with silent Amidah, 36A or B through page 44, I believe.
The repetition can be found on 36b. ברוך אתה אדוני, אלוהינו ולעבודנו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גונר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה, רב להושיע, מוריד הטל, מחכה לחיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים, רופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מחמוך בעל גבורות ומדום מלך, מלך ממת ומחיה ומצמיח ישועה, למען אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. Rise for Kedusha. נקדיש שמך בעולם גשים שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היה נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולמך ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים וקדושתך נקדיש ושבח אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי המלך קדוש וקדוש אתה ברוך אתה אדוני Shemo. האל הקדוש Amen. You may be seated. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה Page 38. חונן ומחדע בינה והשכל ברוך אתה אדוני Shemo. חונן הדעת Amen. השיבינו אבינו לדורתך וקרבנו מגנו בעבודתך וחסידינו בתשובה שלמה לפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה סלח לנו ונקי חטאנו מחל לנו מלכנו כי פשענו כי מחל וסולח אתה ברוך אתה אדוני Shema. חוננו הרבה לסלוח Amen. ראינה ועונינו ודבר איבנו וגרנו מהלה למען שמך כי גואל חזק אתה ברוך אתה אדוני Shemo. גואל ישראל Amen. רפאנו אדוני ונרפא הושיענו ונבשע כי דהילתנו אתה ועל רפואה שלמה לכל מכותנו כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני Shemo. רופא כל ימו ישראל Amen. עננו אדוני עננו ביום צום תעניתנו כי בצרה גדולה אנחנו אל תפן אל רישנו אל תסתר פניך ממנו ויד ידען מבחינתנו הנה קרוב לשבתנו הנה חסך לנחמנו טרם נקרא אליך עננו כדבר שנאמר והיה טרם נקראו ואני אענה עוד הם מדברים ואני אשמע כי אתה אדוני עונה בעת צרה פודה ומציל בכל עת צרה וצוקה ברוך אתה אדוני העונה בעת צרה ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת ואת כל מיני טובת לטובה ותן ברכה על פני האדמה ושבענו מטובה וברך שנותינו כשנים הטובות ברוך אתה אדוני מברך השנים תיקע שופר גדול לחירותנו ושניס לקבץ גלויותינו וקבצינו יחד מרבה כנפות הארץ ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל השיבה שודנו כבראשונה ויועצינו כבתחילה ואסר ממנו יגון ונחה ומלוך עלינו אתה אדוני לבדך בחסד וברחמים וצדקינו במשפט ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט ולמה השינים תהי תגבה ולרישה כדגת עובד בכל אויביך מהרה יקרתו והזדים מהרה תעקר ותשבר ותמגר דחניין במהרה בימינו ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זדים על הצדיקים ועל החסידים והזקני עמך בישראל ועל פליטת סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו יהיה אמונה רחמך אדוני אלוהינו ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת ושמחה לקנו עמהם ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו ברוך אתה אדוני משענו מפתח לצדיקים
וירושלים מרחב רחמים תשוב ותשכון בך כאשר דיברת ובניותה בקרוב ימינו בניין עולם וכיסא דוד מהלתך תכין ברוך אתה אדוני בונה ירושלים Amen. את צמח דוד עדך מהרת תצמיח וקרנות בישועתך כי לישועתך קיווינו כל היום ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה Amen. שמע קולנו אדוני אלוהינו חוס ורחם עלינו וגבה ברחמים ורצון את תפילתנו כי אל שומע תפילה ותחנונים אתה ומלפניך מכינו ריקם תשיבנו כי אתה שומע תפילת עמך ישראל ברחמים ברוך אתה אדוני שומע תפילה רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל בתפילתם והשב ונעודד בדביר ביתך ותפילתם באהבה תקבל ברצון ותהי רצון תמיד עבודת ישראל עמך ותחזינה עינינו בשובך לציון לרחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון מודים אנחנו לך שדענו אדוני אלוהינו ולעבדינו ונותינו לעולם ועד הטוב כי לא חלו רחמך ורחמים כי לא תמו חסדיך מעולם קיווינו לך 43. ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מקינו תמיד לעולם ועד וכל הקים ידוך סלע ויעללו את שמך באמת על ישועתנו וזרעתנו סלע ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולחנה להודות שים שלום בעולם טובה וברכה חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך ברכנו אבינו כולנו כאחד ברבניך כי ברבניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים באהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים חיים ושלום ויטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת וחשב בשלומך ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל Amen. Turn now to 64 for Hatzi Kaddish. יתקדל ויתקדש שמי רבה אמן. יום הדברך כדרבמך מחותי בחייכון וביומכון ובחייך בית ישראל בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם ועלמיה יתברך וישתבח ויברך תורמם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם יתקדשה בריחו לעילה מנקה בחדה ושירתה תשבחדה ונחמתה דמירן מעלמה ויאמרו We are going to turn now to our Seder Kriyat HaTorah. Our Torah service began on page 65. I'd love to invite ark openers to come up. So I see Helene and John Cuomo making their way up. Thank you. We are on page 65. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קום אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך And you may go ahead and open the ark. כי מציון חצי תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. Two ספרי תורה. Oh, actually this one first. This one? Yeah, just that one. The second one's for later, sorry. Just one. לך אדוני הגדולה הגדולה ותפארת והנצח והחוק כי חל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל אנוש רממו אדוני אלוהינו וישתחוו לאדון רגליו קדושו רממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו יא אלי יא אלי יא אלי Ya la la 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 ya la la ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya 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 la la
seated. We'll be reading from Parshat Ki Tisha. No, this is Bet Oh, Hanan. that's not right. I'm looking at Mincha, sorry. Sorry, Bet Hanan. I apologize, I was looking at the wrong service. We will be reading from Deuteronomy chapter 4, verses 25, starting on verse 25. You can find this in your Siddur, I believe, on page 338. You need? And we appreciate you joining us. And just as a reminder for those who were not here last night and didn't catch my spiel on what Tisha B'Av is and how we observe it, one of the ways that we observe it that I always like to educate people on is that as we are in a house of mourning for Tisha B'Av, we do not come up and greet one another, and I always want to make sure that people know that in case they're wondering, why haven't people been friendly, or why didn't the rabbi come say hi to me? It's that is the custom on Tisha B'Av. It's nothing about you. So with that said, are we at the right spot? I think so, 25 to 29. We'll give it. I can get it for you, no worries. Okay, and we will It call- should be rolled. Right there. we'll call up our first Aliyah, Talmud. Raz Mibeki to Rachel, the Aliyah Rishona. Ray Jacobs for our first Aliyah. And Ray, I want to acknowledge that you and Faye Lincoln have both worked very hard in putting together our Tisha B'Av programming, and I'm very appreciative. I've got a little intro. Want me to do the intro or just go right into it? ותגלה בדירי מלכות עלינו בזמן קרוב יכון בלידתנו פליט אדמו בית ישראל לכינו לחסד לכם ירצון ונאמר אמן הכל הבו גודל אלוהינו תנו כבוד לתורה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיינו כולכם היום ברוך אדוני המבורך לעולם ועד Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. כי תולדנים בני בנים ונשתם בארץ השחתם ועשיתם פסל תמונה כל ועשיתם הרע בעיני אדוני אלוהיך להכיסו העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ כי אבות עובדו מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה לא תאריכון ימים עליך כי תשמדון והפיץ אדוני אתכם בעמים ונשארתם מתי מזבח בגויים אשר ינהג אדוני אתכם שמה ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם עץ ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון וביקשת משם את אדוני אלוהיך ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam natan b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. And I forgot, are you number two? Who's number two? Okay. I'll call you up in 1 second, Daniels. I forgot to mention why we're doing this reading, Tisha B'Av, as you can read here. This warns of the consequences if the people of Israel turn to idolatry and turn away from God. But there is a hope for return, which we see also at the end of Echa.
So let's see, we are on verse 30, Deuteronomy chapter 4, verse 30, for the honor of the second Aliyah, Jackie and Paul Daniels. Nice to see you. Yamdu. Yehudi Shalom. Shoshal. Shaul ben Avram Azar Aliyah Hashini. Use the Baruch Hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu L'Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. בצלחה מצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו כי רחום אדוני אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם כי שאלנה לימים ראשונים אשר היו לפניך למן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמוהו השמיים עם כל אלוהים מדבר ומתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי עוד הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסעת באחת ומופתים ומלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ומורים גדולים ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך אתה הרית לדעת כי אדוני הוא אלוהים אין עוד מלבדו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. כל הכבוד לכם, שכוחם. I'm third, because I'm doing after, I guess. I'm sorry, quick question. Yes. Are we repeating as mock two? We're doing 30 and mock two. No, it's just the three. It's just the three. Just wanted to make sure. Yes. Ta'amod, Hazan Sharona Miriam, but Yisrael Malka? Close. Yitzchak. Yitzhak Umalka. I was so close. Gotta have laughter in there. There you go. We're on verse 36. Baruch Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Baruch Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מן השמיים השמיעך את קולו על יסרק ועל הארץ הרכך את אישו הגדולה ודבריו שמעת מתוך האש ותחת כי אהב את אבותיך בבכה בזרעו אחריו ויוציאך בפניו וכוחו הגדול ממצרים להוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך להביאך לתת לך ארצם נחלה כיום הזה
וידעת היום להשב אותה לבביך, כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל בארץ מתחת אין עוד, ושמרת את החוקים, את חוקה ואת מצוותיו, אשר אנוכי מצווך היום, אשר ייטב לך ולבניך אחריך. ולמען תאריך ימים על תמה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. We are going to turn now to the lifting and dressing of Torah in honor of Hagba, Yosef Aguilar, and Golilet is Rebecca Aguilar. Abdu, Hamavia V'Hag Golilet. And kids come up and help too. Except, I guess, Ariella will hang out in the back. The boys will come up and help. Please rise. Torah shesam Moshe livnei bnei Yisrael al pi Adonai beyad Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, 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 tziva lanu Moshe. Torah, Torah, teinu, Torah, tziva lanu Moshe. Torah, Torah, teinu, Torah, tziva lanu Moshe. Morasha kehilat Yaakov, Morasha kehilat Yaakov, Morasha kehilat Yaakov, Torah, Torah, tziva lanu Moshe. You may be seated. Thank you, Joan. Thanks, Mom. We are going to turn now to our Haftarah, which can be found on page 339. We'll be chanting from Jeremiah chapter 8, verse 13, through Jeremiah chapter 9, verse 23. Jeremiah is foretelling Israel's destruction in his prophecy here. Jeremiah, I find him to be one of the more interesting prophets. We'll read some work attributed to him after the service, because Jeremiah, not so many prophets are foretelling what will happen one day, as does Jeremiah, but Jeremiah also was there when the first temple was destroyed. And so reading the words of Jeremiah is a bit of a look into a time capsule where he is, where you are seeing, he is foretelling what he is seeing in that moment and the destruction that he will see in his lifetime. Page 339. And the blessing before is found in your Siddur on page 74. And since we are anticipating Megillat Eicha, and most of the trope in the Haftarah is done in Eicha mode except for the last two verses, I'm going to actually chant the first blessing in Eicha trope. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nvi'im tovim, ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני, הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת והצדק. הסוף אסיפם נאום אדוני אין, ענבים בגפן ואין,
תאנים בתאנה, והעלנה ולבעתן להם יעברום. על מה אנחנו יושבים, האספו ונבוא אל ערי המבצר ונדמה שם, כי אדוני אלוהינו הדימנו, וישכנו מראש, כי חדלנו לאדוני. קווה לשלום ואין טוב, לעת מרבה והנה בעתה. מידה נשמע נחרת סוסיו, מכל מצלות אביריו. רעשה כל הארץ, ויבואו, ויאכלו ארץ ומלואה, עיר ויושבה. כי הנני משלח בכם נחשים וצפונים אשר אין להם לחש, ונשכו אתכם נאום אדוני. מבליגיתי עלי יגון, עלי ליבי דווי, הנה כל שבת בת עמי. מארץ מרחקים אדוני אין בציון, אם מלכה אין בה. מדוע הכיסוני בפסי להם בהבלי ניכר, עבר קציר קהל הקיץ ואנחנו לא נושענו. השבר בת עמי הושברתי, קדרתי שמה החזיקנתי, והצורי אין בגלעד, אם רופא אין שם. כי מדוע לא עלתה ארוחת בת עמי, מתן ראשי מים ועיני מקור דמעה, ואבכה יומם ולילה את חללי בת עמי. מי ייתנני במדבר מלון אורחים, ואעזבה את עמי ואלך מאיתם, כי כולם מנאפים עצרת בוגדים. וידרכו את לשונם קשתם שקר, ולא לאמונה גברו בארץ, כי מרעה הרעה יצאו, ואותי לא ידעו נאום אדוני. איש מרעהו הישמרו, ועל כל אח אל תבטחו, כי כל אח יעקב יעקב, וחורי ירחיל יהלוך. ואיש ברעהו יהתהו, ואמת לא ידברו. לימדו לשונם, דבר שקר תאווה נלאו, שיבתך בתוך מרמה. ברמרמה מענו דעת אותי נאום אדוני. לכן כה אמר אדוני צבאות, הנני צורפם ובחנתים, כי איך אעשה מבני בת עמי חטא שחוט. לשונם מרמה דיבר בפיו, שלום את רעהו ידבר, ובקרבו ישים אור בו. העל אלה לא אפקוד בם נאום אדוני, אם בגוי אשר כזה לא תתנקם נפשי. על ההרים אשא וכי בנהי, ויעניות מדבר קינה, כי ניצתו מבלי שובר, ולא שמעו כל מקנה. מעוף השמיים ועד בהמה נדדו הלכו.
ונתתי את ירושלים לגלים מאון תנים, ואת ערי יהודה אתן שממה מבלי יושב. מי האיש החכם ויבין את זאת, ואשר דיבר פי אדוני אליו יגידה. על מה אבד הארץ, נצטח המדבר מבלי עובר. ויאמר אדוני על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם, ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. וילכו אחרי שרירות ליבם, ואחרי הבעלים אשר לימדום אבותם. לכן כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני מאכילם את העם הזה לענה, והשקיתי מראש, והפיצותים בגויים אשר לא ידעו המה ואבותם, ושילחתי אחריהם את החרב עד כלותי אותם. כה אמר אדוני צבאות, התבוננו וקראו למקוננות, ותבואנה ואל החכמות שילחו ותבואנה, ותמהרנה ותישאנה עלינו נהי, ותרדנה עינינו דמעה, ואף אפינו יזלו מים. כי קול נהי נשמע מציון, איך שודדנו בושנו מאוד, כי עזבנו ארץ, כי השליכו משכנותינו. כי שמענה נשים דבר אדוני, ותיקח אוזניכם דבר פיו, ולמדנה בנותיכם נהי, וישרעו תקינה. כי על המוות בחלוננו בא בארמנותינו, להחריד עולל מחוץ, בחורים מרחובות. דבר כה נאום אדוני, ונפלה נבלת האדם, כי דומן על פני השדה, וכעמיר מאחרי הקוצר ואין מאסף. כה אמר אדוני, אל יתהלל חכם בחוכמתו, ואל יתהלל הגיבור בגבורתו, ואל יתהלל עשיר באושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל. אז כן ידוע אותי, כי אני אדוני עושה חסד משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום אדוני. Page 74, ברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן אומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך כל לא ישוב ריקם, כי הם מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו, רחם עד ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה, שמחנו אדוני אלוהינו באליהו נביא עבדך, ומלכות בית דוד משיחך,
במהרה יבוא ויגל ליבנו, נרגיסו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכפה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מגן דוד. I will, thank you, Cantor. I will be doing my teachings afterwards through a text study and through a film discussion. So we will at this time return the Torah to the Ark. We're on page 76. And if we have Ark openers, love to invite you to please come up. I see Shira, Ray, and Faye Lincoln. And I'll invite you to please rise. Page 76. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. אדון ארץ ושמיים, וידם קרן לעמו. תליה לכל חסידיו, הנה עם ישראל קרובם קרובו. הללויה, לדוד מזמור. לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושביה. כי העולמים יסדה, נהרות יכונניה. מי יעלה בהר אדוני, ומי יקום במקום קודשו. נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, לא נשמע למרמה. יישא ורחמי את אדוני, ושקם אלוהי אישו. זדורן דראשיו, מבקשי פניך יעקב סלע. שאו שערים ראשיכם, וינשאו בדחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. שאו שערים ראשיכם, ושאו בדחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות ומלך הכבוד. סלע. ובנוחו יאמר, שוב אדוני רבבות אלפי ישראל, קום אדוני מנוחתך, אדוני ורון עוזך, אנא ילבשו צדק וחסידיך ירננו, בעבור דוד עבדך תשיב פני משיחך. כי לכך טוב נתתי לכם, דורתי אל תעזבו. יצחיים היא למחזיק עם הבור, תומכיה מאושר. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. We are going to this time turn to page 215 for the reciting of keynote. And again, this many people will customarily sit on the floor or a lower level for this, and also for the chanting of Eicha, which follows it. Page 215. שם ישבנו, גם בכינו בזכרנו את ציון. על ערבים בתוכה, תלינו כנורותינו. כי שם שאלונו שובבינו דברי שיר, ותוללינו שמחה. שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר אדוני, אדמת נכר, אם אשכחך
ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, לחיקי, אם לא אזכירני, אם לא לירושלים, על ראש שמחתי. Chazan, please help us with the next one. You want to do Oime Ayalanu? Page 216. Hayalanu. After? Okay. You're talking enter. We can do it after Eicha. After Eicha. Sounds good. All right. We should do Eicha. We will then do Godecha. So in your books, let's see, Megillah books, that is on page 267 in the Five Scrolls book.
ישבה בדד העיר בת ים, הייתה כאלמנה, רבתי בגויים, שרתי במדימות, הייתה למס, בכה תבכה בלילה, בדמעתה עליה אינה מנחם, מכל אוהביה קוראיה בהגובה, היו לה לאויבים. קרתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח, קורותיה השיגוה בין המצרים, דרכי ציון אבלות, מבין באי מועד, הושעריה שוממים, כהניך נאנחים, בתולותיה נוגדים עמלה. היו צריה לראש אויביה שלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה, עולליה הלכו שבי לפני צר, ויצא מבת ציון כל הדרה, היו שריה, כי הימים לא מצאו מראה, ויכו בלא כוח לפני רודף. זוכרה ירושלים, ימי אוניה ומרודיה, כמה חמודיה, אשר היו מימי קדם, בנפול עמה ביד צר, ויין עוזר לה, ראו הצרים צחקו על משפטיה, חטא חטאה ירושלים, על כן נידה חייתה, כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה, כי הנה אינך, ותשוב אחור, תומתה בשוליה, לא זוכרה אחריתה ותרד בלעים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עוני, כי הגדיל אויב, ידו ברס צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבוא בקהל לך. כולמה נאנחים מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם. באוכל השיב נפש, ראה אדוני והביטה, כי הייתי זוללה. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו וראו, אם יש מכאוב כמכאובי אשר עוללני, אשר הוגה אדוני ביום חרון אפו ממרום. שלח אש בעצמותי וירדנה, פרס רשת לרגלי, ושיבני אחור, נתנני שוממה כל היום דבר. נסקד על פשעי בידו, יסתרגו, עלו על צווארי, הקשיל כוחי. נתנני אדוני בידי לא אוכל קום, סילח כל אבירי, אדוני בקרבי, קרא עלי. מועל לשפור בחורי, כתרך אדוני לבתולת בת יהודה, על אלה אני בוכייה. איני יורד המים, כי רחק ממני, מנחם משיב נפשי. היו בני שוממים כי גבר אויב, פרסת ציון בידיה, אין מנחם לה, ציווה אדוני, ליעקב סביביו צריו, ציון בידיה, אין
מנחם לה ציווה אדוני ליעקב סביביו צריו הייתה ירושלים לנידה ביניהם צדיק הוא אדוני כפיהו מריתי שמעונה כל העמים וראו מכאוני בתולותיי ובחוריי הלכו בשבי קראתי למאהבי מרימוני כהני וזקני בעיר גבאו כי ביקשו אוכל למו וישיבו את נפשם ראה אדוני כי צר לי מאי חומר אמרו נפח ליבי בקרבי כי מרום עליתי מחוץ שיקלה חרב בבית כמוות שמעו כי נחני אין מנחם לי כל אויבי שמעו רעתי ששו כי אתה עשית הבאת יום קראת וירחמוני תבוא רעתם לפניך ועולה למו כאשר הולדת לי על כל בשעי כי רבות אנחותי וליבי דווי
זכור אדוני מהילנו, הביטה וראה את חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנוכרים. יתומים היינו בעיניו, אמותינו כאלמנות, מימינו בכסף שתינו, עצנו במחיר יבואו, על צווארנו נרדפנו, יגענו ולא הונח לנו, מצרים נתנו לה, אשור לספוע לכם, אבותינו חטאו בעינם, ואנחנו עוונותיהם שבענו, עבדים משלו בנו, פורק עם מידם. בנפשנו נביא לחמנו, מפני חרב המדבר. אורינו כתנור נחמרו, מבני זלעפות רעב. נשי בציון עינו, בתולות בערי יהודה. שרים בידם נתלו, בני זקנים לא נדרו. בחורים תיכון נשאו, ונערים בעץ כשלו. זקנים משער שבתו, בחורים מנגינתם. שבת משוש ליבנו, נפח לאבל מחולנו. נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו. אז היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. על הר ציון ששמם, שועלים הלכו בו. אתה אדוני לעולם תשב, כיסאך לדור ודור. למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים. השיבנו אדוני אליך, ונשובה חדש ימינו כקדם. כי מעוז מעשתנו, קצבת עלינו עד מאוד. השיבנו אדוני אליך, ונשובה חדש ימינו כקדם. We'll turn back to page 217 in the Siddur. Chazan, you can come sit here near me or stay there? You can stand then. Yeah. Ready? I'm going to start. 2:17. Zion Ereha, Emo Isha Betireha, Elivdula Agurat Sak, Aban Yureha, Leormon Asher Nutash, Ehash Matzon Adareha, Ve'al Riad Ve'chorfehem, Mikdash Hadareha, Eli Tzion Ve'areha, Kemo Isha V'tzireha, Ve'hivdula Agurat Sak, Alban Yureha, Galut Meshartehem, Neim Eshir Zemareha, Ve'al Dama Asher Shubach, Omebei Oreha, Eli Tzion Ve'areha, Kemo Isha V'tzireha,
הביטו לך גורת שק, על בניוריה, ללגיון מחוליה, אשר דמם בהריה, ועל ועד אשר שמם, ואיתוס סנהדריה, אלי ציון בהריה, עמו אישה בציריה, והביטו לך גורת שק, ואבא בניוריה, שמחה שחולל בפי כממצריה, ועל דחן ישבה לך, תבוש מבעריה, עיני ציון בהריה, כמו אישה בציריה, וכיבתו לך גורת שק, על בניוריה. Turn to page 78. אשרי יושבי ביתך ילוך הסלע, אשריהם שככה לו, אשריהם שענה לו. תהילה לדוד הרמים כלו המלך לברכה שמך לעולם ועד. יום אברכך ושמע לעולם ועד. אדוני עולם מאוד ולגדולתו ינחיגה. כל הדורי שבח מעשיך וברתך יגידו. אדר גבות הודיך ולרים נכותיך שיחה. זכרתך יאמרו אפה ספרנה. זכרתך יביאו מצוותך יגרננו. נרחם אדוני יחפן ברוחסה. טוב אדוני לכל ברחמיו וכל מעשיו. מדוע אדוני כל מעשיך יחסידך יברכוך. כבוד מחולך יאמרו גבורתך ידברו. הודיע לבני אדם גבורותיו ובאותותיו מלכותו. מחולך מחול כל עולמין וממשלתך בכל דור ודור. ומחנה לכל נופלים ולוקח בכל חפים. הנה כל אליך יסברו ותעמדי להם ותאכלם ביתו. פותח את ידיך ומשפיע לו הרצון. צדיק ענה בכל דרכיו וחסיד על כל מעשיו. ארבעון על הורה לא אשר יגריעו באמת. לצאן ירעב יחסה ואת שבתם ישמע ויושיע. אומר אדוני יקרבה וקורשים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו ירק ובשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם. Hallelujah. Turn to page 80. ובא לציון גואל שפש וביעקב נאום אדוני. ורחום מחבר עוון ולא ישחית ברבל ישיב אפון ויעליר כל חמתו כי יד אדוני טוב וסלח ורב חסד לכל קוראיך. צדקת צדק לעולם גדולתך אמת תיתן אמת ויעקב חסד לאברהם אשר נשפט על אבותינו מימי קדם. ברוך הגבר אשר יתק אדוני ויהי אדוני מבטחו ברכו ואדוני הודיעד כי בי אדוני צור עולמין ויתקו בך יודעי שמך כי לא זאת אדרשך אדוני אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה וידיר. Page 82, Kaddish Shalom. יתגדל ויתקדש שמי רבה ולבח ידי במליך מחודי בחייכון ובימיכון וכד לכל בית ישראל והגולה בזמן קריב ימלאו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעלם עולם בימיה יתברך. יתברך כפי שבא כפי תורה דרמן ויתנשא ויתדל ויתעלה ויתעלה שמי תקדשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה נשמתה ונחמתה דמרה מימה וימלאו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיות וחיים עלינו ועל כל ישראל במלואו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Page 83, Eleno, we have ark openers. I invite you to come up. No, I'll just open the ark, that's okay. Page 83, please rise. Alleluia.
לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקינו כהם בגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שנותן השמיים ויסד ארץ, ושבת ארץ השמיים ממעל שכינתו זו ברופאי מרומים. הגן נקבלך אדוני אלוהינו לראות מרד בפרד עוזך, להביא גלילים מן הארץ וענלים קראת יקרב, יתקן עולם במלכות שרים. כי המלכות שלך ימי עד תמלוק בכבוד, כך כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Page 84, mourners and those observing Yortzeit. Yikadav v'yikadash shemer ba, ve'alma divrach yurte v'yamlich malchute, v'chayechon uvyomechon, v'chayeh deho be'Yisrael, v'agalau v'zman kariv v'imru amen. Yehi shmei rabba mevarach le'olam u'amei omaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Oseh shalom bimromav, uyaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imru, amen. This concludes our Shacharit service. Where's Faye? Did Faye disappear for a second? Let's see, I see Eric here. How about, do we want to take like a 5-10 minute bathroom break stretch? Whatever, then we will come and back together for those who wish to stay. And Eric Goldman's going to lead us in a discussion on refugees and what Kolami is going to be doing alongside our friends at Chavra B'Yachad to help refugees here in Utah. So we'll take, let's see, right now it is 11:26. Let's take until about 11:35, and then we'll come back together in here. You can keep sitting if you want, though. Up to you.
We will get started. It's taking about 10 minutes. Thanks for being here and sticking around. One of the things that I like about Tisha B'Av, I talked about last night, was how for many Reform Jews, they don't observe Tisha B'Av because they say we don't really mourn the destruction of the temple. But I'm a product of the Reform movement, even though I don't fully identify with it, but I grew up in that community, was trained as a rabbi in that community, and many Reform Jews are now starting to observe Tisha B'Av because there's a lot of themes of social justice in social justice work in Tisha B'Av. We learn about how a lot of the reason the temple was destroyed and these bad things befell us was from a lack of morals or a lack of senseless hatred, and that there's also themes like homelessness in Tisha B'Av and hunger as we fast on Tisha B'Av, and that this holiday can be a call to action as well to address some of those themes and issues. And one of those themes and issues is the issue of refugees. When the first temple was destroyed, our people went into exile, and many of them became refugees. Now, many of them were sent to Babylonia as forced laborers, but the prophet Jeremiah, he actually fled to Egypt as a refugee. And other calamities that befell us on Tisha B'Av since then produced refugees as well. Crushing of the Bar Kokhba revolt, of course the destruction of the Second Temple, and in the Middle Ages we start to see on or around Tisha B'Av a lot of issues of people becoming refugees. The expulsion of Jews from England happened on Tisha B'Av. The expulsion of Jews from France happened on the 10th of Av, the day after Tisha B'Av, and the Spanish Inquisition began, I believe it was the 7th of Av, a couple of days before, and this created lots and lots of refugees. So that is a central theme of Tisha B'Av, and that's something that our Social Action Committee at Kolami has been particularly concerned with. Utah has been a place known for welcoming in refugees. With a few years ago, Governor Gary Herbert writing an open letter when saying send your when Donald Trump said we were going to take in less refugees, Gary Herbert sent a open letter saying no, send them to Utah, and we've become known as a state that is very welcoming of refugees. And unfortunately, over the past few years, between what's been happening in Syria, what's been happening in Afghanistan, what's been happening in Ukraine, there are more than enough opportunities to welcome refugees. So I wanted to invite Eric Goldman, somebody I consider not just one of our Kolami congregants and Social Action Committee members, but a friend as well, who also is now has the most coveted role that any board member could have for Havra B'Yahad of immediate past president. That's why people become president, so they can become past president. Eric's going to share with us a little bit about what we're going to partner, I believe, with CBY. I'm assuming you all are open to that. Could see my era here. And so we're going to be partnering to help refugees. And so, Eric, if you could talk a bit about this and what some of the things we're doing, and then after you finish, I'll mention a couple other things with that. Was I not projecting to everybody? No. Oh,
Can you hear me now? Oh, God. I generally happen to be a very soft-spoken person, so this is out of character a little bit. So in Salt Lake City, we have this opportunity to really do something with refugees. And in this case, it would be with one of the two major refugee-serving organizations in Salt Lake City, the International Rescue Committee that you may all have heard about. They've been around. It's a large national organization, and they have a very strong voice and record here in Salt Lake City of assisting refugees. And they've started a new program looking for people to sponsor a refugee family. And the Kolami Social Action Committee is very interested in Kolami, hopefully in partnership with CBY, becoming a sponsor of a family, a refugee family here in Salt Lake City. It is not likely to be an Afghan family because it's going to be refugees that are coming beyond this recent rush of Afghan refugees. And so I'd like to just tell you a little bit of what it involves. And hopefully some of you will be interested in joining us as part of this group. If you are, you can let me know when we finish talking this afternoon. But basically, there would be a sponsoring team made up of 6 to 10 people who would be available Monday through Friday. And we would maintain a case file for this family. It is likely to be either a single-parent family, a family with an expectant mother, or a large family. It could be from any country. We have no idea what country it would be from. There would be cash contributions up to $3,500, cash contributions and in-kind contributions valued at up to $3,500. And the duration, the minimum commitment for working with this family would be for 6 months. Some of the services that we would be asking the members of this group to be in part of would be to help to pick up the family at the airport, to make 2 home visits, to do a housing and safety orientation, help the family with cash assistance applications, medical assistance applications, food stamp assistance applications, health screenings, school enrollment, public transportation orientation, and that sort of thing. Really just to become their orienters and their guides in their new home here in Salt Lake. We will have an IRC, International Rescue Committee, caseworker to liaise with. If you are interested in being a part of this, it would involve attending 2 trainings lasting about 2.5 hours, a volunteer background check, and those are the main characteristics of it. There would be a chairperson who could be one of you, or it could be someone from the Social Action Committee. But we would love for you to think about being a part of this effort. It's really exciting for Kolami, and it fits in with our mission, both as a congregation and as a people. And so I wonder if you have any questions or comments about any of that. Yes, Faye. Well, that's a great question. The International Rescue Committee took in, from this big influx of refugees, which is now about a year old, took in 600 refugees from Afghanistan. And the Catholic Community Services, which is the other group, took in about 200 refugees. And all of them have now been resettled in homes. And in varying degrees, they have employment. I don't think there's a way that I can summarize how they're all doing. I think it varies, it goes across the board. But the IRC working very diligently to get the kids enrolled in schools and getting all of these things taken care of that I've just said. Social security cards, health screening, assistance with medical appointments, etc. And from what I was told just last week, the process is going very well with the Afghan refugees. Yes? Is there any partnership in the Jewish Federation? In Canada, for example, there was a huge team that was a big refugee sort of organization that helped settle them. So we've volunteered from the congregation, but also partnered with the Federation. You know, we haven't,
had in conversation with the Federation about that. I certainly can let Alex know that there's interest here at Kolami and CBY, and maybe they'd like to participate. I think that's a great idea. Thank you. Yes, Carl. Well, we would be helping them. No, we would be doing more. We were doing some hands-on stuff. We would help the family look for housing. We would help them furnish their home. We would help them finding, with the help of the social worker, finding some employment opportunities. But getting them enrolled in all of these government assistance programs is what we would be doing as well. Yes, there would be 5 hours of training for us to do. And there would just be about 10 people in the group. We don't need really more than that, but if there are more than that, that would be great. Exactly. We would get trained to do. And I think, as there'd be a group of us, and each of us would be assigned one function, I think. Yes? Is there an interpreter that helps if they're speaking English? Great question. I don't know the answer to that question. It's in Canada. Oh, you... The disadvantage was that when it happened, COVID just hit full swing. Mm. And so people who were assigned to help them get acclimated, they were fine as far as, place to live, some basic things, but they couldn't communicate well because they didn't have access. So what they did in the classes, everything was just a mess. The internet. We would be given a phone number. We would phone up and we would be getting an interpreter service. And you mentioned that you give the language, and within a few minutes, this interpreter appears on the phone. And so it's not going to be a problem, interpretation. It will not be a problem. If anyone's interested in being a part of this committee, if you could let me know. Oh, so sorry, Faye, yeah. No. All done by the federal government. They have a bureau in the State Department responsible for refugees, migrants. And there are 9 national organizations. There's one of which is a Jewish organization called HIAS. You all might know about HIAS. They're one of the 9 organizations that are sort of registered with the federal government. And in communication between these 9 organizations and this bureau and the State Department, refugees are assigned to the organizations, and then the organizations assign them to the various states. And so HIAS isn't active here, but HIAS does fantastic work with refugees. And of course, it used to be to help Jewish refugees from Europe, but now, of course, it's to help refugees. It's now for Jews to help refugees from other countries, is what HIAS does. Yes, ma'am. Oh, fantastic. The question was, what would be the financial obligation for the group, and if one's not a part of the group, can you still make a contribution? And we've told that the estimated contribution would be $3,500, and of course I'm sure we would welcome any contribution from any congregant. Thank you for asking that question. Well, let's hope that this takes off. We're actually presenting it to the CBY board on Wednesday night. CBY is the Chava Rabbi Yachad small reconstructing Judaism organization, but they're also very interested in working with Kolami on this project. So thank you everybody very much for your attention, and I hope that this has been somewhat informative. Okay. Really appreciate you and the great work you're doing. I'll let you take that off. Yeah. Oh, I got it. There we go.
here. Eric. Thank you. It's so wonderful to have Eric in our community and the great work he's doing. So that's going to be the main, what Eric talked about is going to be our main focus as a social action group. Additionally, though, one other thing that was more that Jill and I are doing, but we want to involve the Colamy community, is that Jill, my wife, in case you don't know who Jill and I have been working with AGFAF, which is the Afghan Girls Financial Assistance Fund, and they take high school and college age, mostly Afghan girls, but now some boys too, who show tremendous potential, who could not get an education under the Taliban, and bring them to the United States for high school and college education. And Jill and I are going to be host parents, assuming her visa interview is this Friday, I want to say. There's two Afghan girls who are coming to Utah, I should say, who have been given a full ride scholarship at the Wasatch Academy boarding school, and which is about 90 minutes south of here. And one girl, her name is Yasmin, she's 15, and she's part of a group called the Hazara, which are descendants of Genghis Khan. They look more Eastern Asian than what you kind of imagine when you think of somebody from Afghanistan or that part of the world, and are more Shiite Muslim. And they've been perhaps the most persecuted ethnic group under the Taliban. And so this 15-year-old girl, she's going to be, we're going to be her host parents, and she'll be living with us, again, hoping all goes well with her visa interview and stuff, for about 3 to 4 months a year. And so we'll probably be sending out information to the congregation about that too, because there will be opportunities for helping, like she'll need to decorate her dorm room and stuff like that, and get a backpack and things, and having the opportunity to pick out her own backpack. And so that's something we've talked about as a social action group too, of incorporating the congregation to kind of sponsor this 15-year-old girl who's moving here without any family or parents and stuff, as another Afghan refugee that we can help and give a really bright future to, who unfortunately would not have that in her own country. So, yeah. Faye, please. They're not all 15. They're not all 15. Yeah, high school, sure. So, no, well, her family are currently, they've been refugees for about 2 years because their area of Afghanistan got taken over earlier by the Taliban than Kabul. They've been refugees for about 2 years in Iran. Since we don't have diplomatic relations, she has to go to Pakistan to get her visa and such, and that kind of adds a complex layer to it. Her visa is going to be for 4 years for her to go to high school here. She'll be a freshman in high school, and then pretty much guaranteed they find a way to extend for her to go to college. After that, they kind of assess the situation. Before the Taliban reclaimed power in Afghanistan, it used to be with this program that these young women would come to the United States, get education here, and then they would go back to Afghanistan to enrich and help the Afghan people, but now the situation's changed. So once she gets her visa, she'll definitely be here for 4 years, but very likely for 8 years. And then, but part of what is too is they have to also show that they have a third country they can go to. So if she has like relatives in Europe, or hypothetically, I don't know that she does,
than maybe being like sent to Germany or somewhere like this. I don't know. That'll depend on her visa status and immigration status, but likely for the next 8 years, she'll be getting an American education. So, yeah. Anyways, very grateful, Eric, for all the work you're doing and that the Social Action Committee is doing on this incredibly noble project. I think, that helping refugees is, I know that in Jewish tradition, we argue and we disagree, and that's part of what we do. I like to think that helping refugees is one of the biggest no-brainers, though, in something Jewish. Looking at our own story and seeing people who are in need of help, be they Jewish or not, I think it's an incredibly noble thing to do. And I often talk about the work that the Social Action Committee does as being emissaries and representatives really of the Jewish people in a big way. When the Taliban rose to power again, there was only one Jewish person in the whole country of Afghanistan, which has a rich Jewish history. There was only, as of a year ago, one Jewish person in the whole country of Afghanistan, and he left after the Taliban reclaimed power. And so there are no Jews that anybody knows about in Afghanistan anymore. And so I don't know what some of these folks have heard about Jews necessarily, and for them to be welcomed into this country and helped by the Jewish community is a real amazing statement and show of our values and of the new home that they have. Let's see, it's noon. We took a